לכן, משה רבנו בפרשה הקודמת, בורא עולם שולח אותו לגאול את עם ישראל. אומר לו, לך לפרעה, ותגיד לו שישחרר את העם. מה משה אומר לו? לא, תשמע, שבוע שלם מתפלפל איתו, הוא לא רצה ללכת. בסוף השתכנע לך. הוא הולך לפרעה, אומר לו, תשמע, בורא עולם, אמר לי לצוות אותך, בני בכורי ישראל, יאללה, שחרר את עם ישראל. אומר לו פרעה, בגלל שבאת עכשיו, לא רק שעד עכשיו הם עבדו קשה, עד עכשיו הם קיבלו ממני לבנים, והם רק בנו את החומות. עכשיו אני מכפיל להם את העבודה. הם יצטרכו ללכת לשדות, לסדר את המלט, העניינים, לעשות לבנים מעצמם. הכפיל להם את העבודה. שימו לב מה קורה פה. משה רבנו ואהרון יוצאים מפרעה, עם ישראל מסכנים חוטפים מכות, כי זו עבודה קשה. הם צועקים על משה ואהרון, הבאשתם אותנו, הגוף שלנו מלא מוגלם, פיצצו אותנו מכות, כי אנחנו לא מספיקים עבודה בגללכם. מה עשיתם לנו? משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תשמעו את המשפטים, כי זה לימוד לכל החיים. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, למה הרעות לעם הזה? מה זה הרעות? מה עשית להם? רע! ולמה, מדוע זה שלחת אני? למה שלחת אותי לקיים את המצווה הזאת? למה? מה הוא אומר לו? הוא מסביר למה, הוא מנמק. ומאז באתי אל פרעה, הוא רע לעם הזה. ועצה לא הצלת אותם. לא רק שלא הצלת אותם, נהיה להם רע. וכל זה בגלל שאתה שלחת אותי למצווה הזאת. חבר'ה, מובן עד כאן? יפה מאוד, עכשיו תקשיבו טוב טוב מה הקדוש ברוך הוא עונה לו, בדיוק בפרשה הסמוכה והערה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה. הפסוק הוא ככה, הפסוק הראשון. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני. כל אדם שלומד חומש, סתם קורא את החומש, הוא לא מבין מה בורא עולם אומר פה למשה. תשמעו מה אומר לו. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני. תקשיב, אתה מכיר אותי? אני אומר לך שלום, אני סניר. הרי בורא עולם כבר דיבר עם משה, משה יודע מי זה השם. אז מה פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אני בורא עולם. לא מובן מה קורה פה. תשובה, אחים יקרים, עונה לנו רש"י הקדוש. כל מקום שהקדוש ברוך הוא אומר בתורה, כמעט כל מקום, אני השם, זה בא להעיד על שני דברים. או על הראשון או על השני. מה זה אומר? אני השם נאמן לשלם שכר. או אני השם נאמן להיפרע. פה הקדוש ברוך הוא כל כך כעס על משה רבנו, כי מה משה אמר לבורא עולם? אתה עשית להם רע. כתוב במדרש שמידת הדין רצתה להרוג את משה רבנו. תפגוע בו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? התערב לטובת משה ואמר לה, אל תיגעי בו. למה? כשהוא דיבר ואמר למה עשיתי להם רע, הוא לא אמר את זה על עצמו, הוא אמר את זה על מי? על עם ישראל, אז עזבי אותו. בגלל שהוא כאב לו על עם ישראל, אז בורא עולם אמר, תעזבי אותו, אל תיגעי בו. אבל מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. אור החיים הקדוש אומר, כל מקום שכתוב הרי אלוקים, זה שם של מידת הדין. שם השם, י' ק' ו' ק' בתורה, זה שם של רחמים, השם אוהב אותך, אוהב אותך. נותן לך פרסים, הצלחות, בריאות, איזה כיף בבית, הילדים מקשיבים, הכל כיף. בעלך איתך, הכל על הכיף, נכון? זה שם השם, י' ק' ו' ק'. אבל שכתוב בתורה אלוקים, זה שם מפחיד. פרשה קודמת, הקדוש ברוך הוא אומר, חיים הקדוש נגלה למשה בפנים שוחקות, מאיר לו פנים. ובפרשה שלנו, פנים מרעידות הלב. משה כולו רועד. למה בורא עולם כל כך כעס? איך השם כועס על שאנחנו מדברים ככה? למה? מה השם אומר לו? ויאמר אליו אני אדוני. משה, אתה אומר שאני שלחתי אותך סתם? אתה אומר שאני עשיתי לכם רע? אז אתה לא יודע מה זה בורא עולם. אתה עוד לא הספקת להכיר אותי, אז היום אני אסביר לך שתכיר אותי טוב טוב. ויאמר אליו אני אדוני, אומר רש"י, נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. אין בעולם צעד שתעשה למה אני אומר השם, ולא תקבל עליו שכר פה. פה, עזבת שמה. אתה, אמא שלך ביקשה, תעזור לי פה עם הקניות. אצל השם זה מדוגדג גם. תעזור לי בקניות. אמרת לה, טוב, יאללה, אני אעזור לך. עזרת, הרמת את השקיות. איפה הנחת אותם? ברצפה? או על הכיור, על השיש, שלא יהיה קשה לאמא להתכופף בגב. הקדוש ברוך הוא כותב איפה שמת את השקיות. שמת ברצפה או שמת למעלה? שמת למעלה, אתה בגיל 60-70, אז תלך ככה, כיסא גלגלים פיליפיני ידחף אותך. אתה תלך זקוף. אצל הקדוש ברוך הוא הכל מדוקדק. הגעת לבית הכנסת, שחית בבוקר, איך קשה לקום? בעולם כותב, יוסי קם לבית כנסת בבוקר לתפילה, היה לו קשה לקום. היה קר או חם? היה קר, היה גם קר.
הגעת לבית כנסת, נתנו לך איזה כיסא ככה, אתה יודע, השנייה הוא נשבר, הכיסא גם לא היה נוח. הוא כותב. הכל זה דקדוק של שכר. ישב לידך מישהו שזמזם לך באוזן. שתראה כבר, מה אתה חזן? השם יתברך כותב, זמזמו לו באוזן, הציקו לו, והוא נשאר להתפלל. הוא לא עבר מקום, קיבל את האיסורים באהבה. למעלה בשמיים הכל מדוקדק.